פרק ל"ג. וישא יעקב עיניו וירא והנה עשיו בא, ועמו 400 איש, ויחץ את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות, וישם את השפחות ואת ילדיהן ראשונה, ואת לאה וילדיה אחרונים, ואת רחל ואת יוסף אחרונים. והוא עבר לפניהם, וישתחו ארצה שבע פעמים, עד גשתו עד אחיו. וירץ עשיו לקראתו ויחבקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו ויבכו. ויישא את עיניו, וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר, מי אלה לך? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן, ותשתחוונה. ותיגש גם לאה וילדיה, וישתחוו, ואחר ניגש יוסף ורחל, וישתחוו. ויאמר, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? ויאמר, למצוא חן בעיני אדוני. ויאמר עשיו, יש לי רב, אחי, יהי לך אשר לך. ויאמר יעקב, אל נא אם נא מצאתי חן בעיניך, ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוהים, ותרצני. קח נא את ברכתי אשר הובט לך, כי חנני אלוהים, וכי יש לי חול, ויפצר בו ויקח. ויאמר נסעה ונלך, ואלך לנגדך. ויאמר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים, והצאן והבקר עלות עלי, ודפקום יום אחד ומתו כל הצאן. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפני, ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו, אציג נא עמך מן העם אשר איתי. ויאמר, למה זה אמצא חן בעיני אדוני? וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה, ויעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם, אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם, וייחן את פני העיר. וייקן את חלקת השדה, אשר נעת שם אוהלו, מיד בני חמור אבי שכם, במאה כסיתה. ויעצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל.